יכול להיות, באינסוף, איזשהו מקום, כן, פה, לא? בהיגיון הפשוט זה לא יכול להיות, כי חייבים להבדיל איזה נראה. בהיגיון זה לא יכול להיות, כי אם יהיה רק טוב, איך תדע שזה טוב? נכון, זה יכול להיות מגוע. אני מסביר לך שאתה, שאתה חושב שלא יכול להיות טוב בלי רע, זה רק בגלל שהשכל, זה רק בגלל שכרגע השכל שלך מוגבל לחשוב ככה. נכון, כי המוח הוא רואה רק ניגודים, הוא לא יכול לתפוס משהו אחד. אבל אם היית מסוגל לחשוב על דבר שהוא דבר והיפוכו בו זמנית, אז יכול להיות שיהיה רק טוב, ואף על פי כן זה יהיה טוב ולא רע. אבל אז זה אומר, אבל אם זה יכול להיות... מה? אבל אם זה, אם אתה אומר שהוא יכול להיות רק טוב, ואף על פי כן הוא טוב ולא רע, אז זה גם אומר שהוא יכול להיות רק טוב, אף על פי כן להיות רק רע. אבל אם אתה מכין גם את הטוב וגם את הרע, אז למה זה לא הוא נטרל אותו? שנייה, שנייה, חכה. אם אנחנו אומרים שדבר והיפוכו יכול להיות כאחד, אם נאמר שיכול להיות, זאת אומרת שיכול להיות שיהיה רק טוב, ואף על פי כן שיהיה רק טוב ולא רע, ואף על פי כן אתה תדע שזה טוב ולא רע. אבל אם יכול להיות שיש רק טוב, ואף על פי כן זה טוב ולא רע, אז גם יכול להיות שיש רק טוב וזה רע. אם אמרנו שדבר והיפוכו יכול להיות, ושיכול להיות שזה יהיה אין סוף וצורה, וזה יכול להיות, אז יכול להיות שזה אין סוף טוב, אין סוף של משהו, שהוא טוב ולא רע, אבל בו זמנית הוא גם רע ולא טוב. כי למה אנחנו אומרים, כי אתה אומר, תראה, לא יכול להיות שזה יהיה גם טוב וגם רע. דבר והיפוכו. אבל מהצד שלא יכול להיות שזה גם טוב וגם רע, אז זה לא יכול להיות שזה גם טוב וגם רק טוב. אבל מהצד שאנחנו אומרים שיכול להיות שזה רק טוב, שיש רק ישות אחת, ואף על פי כן היא טוב ולא רע, אז מהצד שאמרנו שאין סוף יכול להיות סוף, אז מהצד הזה שדבר והיפוכו יכול להיות אחד, אז גם יכול להיות שאין סוף הזה הוא יהיה רק טוב והוא יהיה גם רק רע. בו זמנית. מה שאמרנו עכשיו, זה שכל? ומה שאמרנו עכשיו, קוראים לזה שכל, ואם אין לך שכל, אז אני עוד יותר צודק. תמיד תזכור. אם הייתי מנסה למכור לך תיאוריה מוגדרת, אז אם אנחנו נגיד, רגע, ואולי השכל טועה, נפל כל הבניין. כמו אחד אמר, אמר, יש הנחות יסוד ויש אקסיומות. נכון. אקסיום, עד כאן, סליחה, אקסיום אנחנו לא שואלים. זה נקרא... אתה יכול להגיד שזה ככה, וזהו, אקסיום. הוא אמר לו, למה אנחנו נהיה אקסיום. נכון, והוא יחליט לך שמה שהוא אומר זה אקסיום. לא, סבור לי על אביר. עצם הקדמה. נו, אז תגיד, יש אלוהים, ויש אני, ויש מכירים. ואז הוא גם אומר לך, אם אתה לא... ואז הוא גם אומר לך, כשהוא לא יודע להסביר, אז הוא גם אומר לך, לך תקרא שם ותראה שתבין לבד. כשהוא רוצה, הוא מסביר לך, הוא אומר לך, אני אסביר לך, ואני אוכיח לך, ואני כבר ממלא לך דפים של הוכחות, אבל כשהוא לא רוצה, הוא אומר, רגע, אבל אני לא זה, לך תקרא שם ותראה שאני אמליץ לך איזה ספרים לקרוא, וכשתסיים אתה תבין. למה שלא תסביר לי? הרי אתה כל כך הרבה מנסה להסביר ולהסביר, אז תסביר לי גם כן. תסביר לי עד הסוף. לא, יש כאילו אזורים שבהם תמיד שולחים אותך לקרוא. זה כמו נגיד ש... נגיד אתה... כן, זה מסביר לי שהייתי מבקש מאנשים, הרב שלי יסביר לי. זה מה שרציתי להגיד. נגיד שאתה בא, נגיד לאיזה רב. לא, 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 לא. אבל נגיד שאתה בא, רק תעשה לזה מיוט. זה הכל הזה. נגיד שאתה בא לאיזה רבי, ואתה שואל אותו שאלה, אז אין לו תשובה. אז מה הוא אומר? תראה, אני אין לי תשובה, אני קטונתי. הוא ייתן לך את התשובה, אם כשהוא רוצה, הוא יכול להסביר לך, אני אסביר לך, ואני אגיד לך. אבל זה אני לא יודע, זה תשאל את הוא. אתה מבין? עכשיו, מה באתי לומר בזה? אם הייתי מוכר לך תיאוריה שאומרת, מוגדר, הנה, זאת האמת, אז תגיד לי, ומי אמר, אולי השכל שלך טועה? ובזה נגמר הדיון. אבל אני לא אומר לך, זה האמת. אני אומר לך, אתה יודע, זה אולי האמת, וזה אולי האמת, וזה אולי האמת. אני מנסה להסביר לך, אל תאחז שזה האמת וזה לא האמת, תבין שאולי זה האמת ואולי זה האמת, תבין את זה. ואז אתה לא יכול להגיד לי, רגע, ומי מה עושה שכה צודק? ואני מסביר לך את זה בשכל. ואז אתה אומר, ומי מה עושה שכה צודק? ואני אומר לך, נכון, לא צודק. אז עוד יותר אני צודק. תסביר מה הבנת. אתה הבנת? כן, אתה אומר... מה הבנת? עכשיו, הדרך היחידה לחשוב שאני לא צודק, זה אם לא תשתמש בשכל עד הסוף. אם לא תשתמש בשכל עד הסוף, אז אתה תגיד, זה צודק וזה לא צודק.
אבל אם תשתמש בשכל עד הסוף, אתה תראה ששניהם צודקים, אז כשתגיד אולי השכל לא צודק, אתה גם תראה ששניהם צודקים. תסביר. מה? מה אתה מבין? בנפרדות, תגיד, זה צודק. בנפרדות, מה זה בנפרדות? אני מבין שמה שבנפרדות... רגע, איפה הוא שהסביר לי, הוא? אני, יש לי בעיה, אני צריך להתרגל. אין שום בעיה. תקשיב, אין שום בעיה, ועכשיו הוא. אני מבין ש... אני רציתי לשאול, שאלתי שאלה, ואז ענית, ואז רציתי להגיד אולי שהשכל טועה. עכשיו, אני מבין ממך שאתה אומר שאתה לא אומר ששום, האמת היא לא שום דבר מוגדר. זאת אומרת, שום דבר ספציפי הוא לא האמת, אין את האמת. אין את האמת המוגדרת. האמת היא ש... זהו, עכשיו אני פה מתחיל להסתבך, אז מה כן? זאת האמת. אז מה כן? שאנחנו לא יודעים, שאני לא יודע. לא, אבל זה עוד פעם מוגדר. אז אני לא יודע, שאולי... שגם זה וגם זה. נניח. שגם זה נכון. אני רוצה להביא אותך למקום שלא תדע. שלא ידע מה? שלא תדע שום דבר. לא ידע שום דבר? לא שתדע משהו. כן, כן, כן. שלא תדע שום דבר. שאני ידע שום דבר. כשלא תדע שום דבר, אם השכל שלך יביא אותך ללא לדעת שום דבר, אז כשתקפוץ לך השאלה, אולי השכל טועה, מה תהיה התשובה? אני לא יודע שום דבר. אז אתה נמצא באותו מקום, אתן לך קונפליקט. זאת אומרת שגם אם השכל שלי טועה, אוקיי, מה אתה אומר, שאני טועה בסדר, אז ש... אני באותו מקום, נכון, אז אני גם לא יודע שום דבר. אני עדיין לא יודע, אני לא יודע שום דבר. ואז מה? אני יכול להיות טועה. כן. רק אם אתה חכם לא עד הסוף. אם אתה אומר, השכל שלי צודק, אני משתמש בשכל, אבל לא עד הסוף, אז אני טועה. אבל אם אתה משתמש בשכל עד הסוף, אז אתה מגיע ללא יודע שום דבר, ואז גם אם השכל לא צודק, אתה לא יודע שום דבר. אבל זה נראה כמו משהו, זה נראה כמו משוגע, כאילו מישהו, מה זה השכל הזה שהוא, אני אלך איתו עד הסוף, אני אלך איתו עד האמצע, מה זה הדבר הזה? אני לא מבין מה, פתאום אני לא מבין מה אני מדבר, מה אני מבין. מה זאת אומרת, עם מי אני הולך עד הסוף? עם מה אני הולך עד הסוף? מי זה שהולך עד הסוף, עם מה? אני לא עושה. מי זה שהולך עד הסוף, ועם מה הוא הולך עד הסוף? מי שהולך? אתה שואל, אתה מבין את השאלה של עצמך? אתה רוצה שאני אתן לך תשובה? אני לא יודע מה אני מבין. כן, תענה לי, כן. אתה רוצה? אז תסביר לי אותך. אתה אומר ככה, אתה אומר... אז רגע, כל מה שהוא יסביר לי, אני אשתמש במושגים שהוא מסביר לי את השאלה? רגע, שנייה. הוא אומר, אני לא מבין, לא מבין, לא מבין. אני אומר, אתה מבין את השאלה? אז הוא אומר, כן, אני מבין. עכשיו, אם אתה מבין את השאלה, אני אקח את אותו אוצר מושגים של השאלה, ובהם אני אתן לך תשובה. אז אתה תגיד, אני לא מבין, אתה לא מבין את התשובה, אני אגיד לך, רגע, אבל השתמשת בזה לשאלה. אתה מבין, אז אתה תלך עוד רמת עומק, תגיד, טוב, טוב, אתה צודק, את זה אני לא מבין, אבל אני מבין משהו יותר פנימי. אז אני בוא יענה לך לשאלה. ואז אתה תגיד, אני גם לא מבין אותו. אז מה יקרה בסוף? אז אתה לא תשאל. אני באמת לא אשאל. לא, זה מה שהוא עשה עכשיו. הוא אומר, לא מבין, לא מבין, לא מבין. אז אני אומר, ומה אתה כן מבין? שאלתי את השאלה, אתה מבין? אמרת, כן, מבין. אז אני אשאל אותך, תסביר לי את השאלה, אתה תסביר לי משהו. אז אני אענה לך באותה מילים שהשתמשת בשאלה. אני אקח את המילים שהשתמשת בשאלה, עכשיו כזה, במילה הזאת הוא השתמש בזאת בזאת. אוקיי, בוא נענה לו תשובה שמורכבת מהמילים שהשתמש בשאלה. אז אתה תגיד לי, לא מבין מה זה, אתך לזאת שאלת את זה. תגיד, טוב, תמחק. הלאה, ואז נשאר פחות דברים שאתה מבין. אוקיי, ואז אני אתן לך תשובה במה שאתה מבין. נכון. ואז מה תגיד? ואז תגיד גם הוא מבין. נכון. אבל כשלא תבין שום דבר, אז לא נשאר שאלה. מה הבנת? הבנתי שכל פעם שאני שואל שאלה, אני מבין משהו. אני יכול לשאול שאלה רק אם אני עדיין מבין משהו. ואז כשאתה תענה לי, או שמישהו, כשהתשובה היא תמיד, התשובה היא תמיד תהיה מורכבת ממה שאני מבין, ואז אתה תשאל אותי על מה, על מה שהם, מתוך אוצר המילים שאני... אני לא נשאל, אני אענה לך. כן, תענה לי. תענה לי מתוך אוצר המילים שאני השתמשתי בו, ואז אני אתבונן בהם, ואני רואה שגם אותם אני לא מבין, ואני אחפש משהו. ואז זה אמור לספק אותך, כי אתה שאלת מזה שאלה. נכון. ואם תגיד, לא, זה לא מספק אותי, אז זאת אומרת שגם השאלה שלך התבטלה, עכשיו צריך למצוא שאלה פנימית אותי. נכון, שאלה פנימית אותי. אז אני אלך עוד פעם בלפי את שולי פיזית, אבל תגיד, רגע, זה לא הגיוני. זה אני לא מבין, אז תלך, אני אלך עוד טיפה פנימה, עד שאני אגיע שאתה, מה, אני בכלל לא מבין, ואז אני אשתוק, כי אני לא יכול להתחיל לשאול, כי אני לא מבין. שלא תבין שום דבר, לא תהיה לך שום שאלה.
אני לקחתי את זה למקום אחר, למעשי, שאני בא לכאילו מדברים... רגע, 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 אבל לפני שאנחנו עוברים נושא, אני רוצה לסגור את הנושא של הטוב והרע. מה התשובה לגבי הטוב והרע? כי התחלנו עם הטוב והרע לפני שאנחנו עכשיו עוברים נושא חדש. מה הייתה התשובה לגבי הטוב והרע? האם יכול להיות טוב בלי שיהיה רע? יכול להיות. תשובה, בחוקיות שלנו לא יכול להיות, אבל החוקיות שלנו לא מחויבת. מסקנה, יכול להיות. את הנושא הזה הבנו, על הטוב והרע הבנו.